טוב לכם, אנחנו כאן בכיכר רבים, לצידי נווה דרומי. ערב טוב עירית. כותבת בארץ, אבל מהמרכז לחקר המשהו, נכון? פורום המזרח התיכון, כן. פורום יותר טוב ממרכז לחקר. פורום יותר טוב? נשמע יותר מרשים? כן, פי אלף, בוודאי. אז אני אשמר את זה. כן, וגלעד צביק כתב ישראל היום, אבל אנחנו מתחילות בציוצים. הייתה דרמה גדולה בגבעת הקפיטול אתמול, וכמה מאוכזבי טראמפ שפרשו מההפגנה הסוערת גם ככה שלהם, התפרצו לתוך גבעת הקפיטול, לפחות אחת מהמפגינות נהרגה. פה מיד נהיה א' שמחה לעד בקרב חלק מהתקשורת, ותראו הנה הנשיא שלכם, אמרתם שהוא נשיא טוב ותראו מה קרה, אבל בואו ניתן איזה מקדגם מייצג ממה שקרה בטוויטר ובפייסבוק היום. קודם כל נתחיל מציוץ של לילד שמחה יוף. בואו נראה אותו. ביידן, העולם מסתכל עלינו, מה הוא חושב? העולם, אני משוכנע ששמתי פה איפשהו מספר טלפון של מורה פרטי לסיני. אנשים שהם מאוד שמחים על מה שהולך לקרות בארצות הברית, ואם ארצות הברית תחלש, כשאימפריה נופלת, משהו אחר צומח במקומה. ברור, וגם טראמפ זיהה את זה. וגם טראמפ זיהה את זה. כן, טראמפ בהחלט זיהה את זה. בואו נראה עוד ציוץ, הפעם של ידידינו גדי טאו, בגלל שרצו, היו אנשים שרצו להראות, הנה תראו, אתם רואים את הימנים, מה הם עושים בקרוב אצלנו, והנה גדי טאו, מזעזע האלימות של המפגינים. אמנם זכות ההפגנה היא זכות קדושה, אבל יש גם קווים אדומים, ואסור להשלים עם אלה שחוצים אותם. לכן אני שמח שכל העיתונות התאחדה הפעם כאיש אחד, וגינתה את ניסיון הפריצה של המפגינים למתחם בית ראש הממשלה ברחוב בלפור. מה, לא? האמת שאת הציוץ חזק, את לא בטוויטר, נכון? לא, אני לא בטוויטר. אני בטוויטר, וכתבתי גם משהו על זה ש... א', כל צייצני הטוויטר משמאל ישר אמרו, כמו שאמר, תראו, זה מה שיקרה ביום שבו נתניהו יורשע, או ביום שבו נתניהו יפסיד. כן. ואני כתבתי גם כמו גדי, שהדבר היחיד שזה מזכיר לי, או הדבר העיקרי שזה מזכיר לי, את אותן מסתערויות לכיוון מעון ראש הממשלה, פיד שמאל בטוויטר מתחרפן. מתחרפן. כללות, גידופים, אבל הוא תמיד מחורפן, א', זה טוויטר. נכון. הטוויטר הוא מקום מחורפן מלכתחילה. תשימי שם שמאלנים, את תקבלי עוד יותר. עכשיו בואו נראה עוד אנשים שחוגגים על המצב בארצות הברית, וזה גיא קמלמאכר, שנותן פה, מתייחס לציוץ של חבר הכנסת אלי אבידר. זה אלי אבידר, חבר הכנסת, מה שקורה בארצות הברית יכול לקרות בישראל יום אחרי הבחירות. הפעם נתניהו לא יכול להגיד, לא שמעתי כפי שאמר בעבר, זה הוא בקולו, מסית שנים נגד מערכות השלטון. מאיר קמלמאכר, צייץ האיש שאמר ש-300,000 מפגינים בבלפור יביאו את נתניהו להתפטר. יש כאילו, אם יש אלימות, זה אגב לדעתי גם עשתה התקשורת האמריקאית, אני עכשיו פונה לגלעד צביק, היו, הייתה במשך חצי שנה, היו מאומות אלימות ופרעות אלימות על סיבה שעל אלימות משטרתית וגזענות משטרתית ממוסדת כנגד אזרחים שחורים חפים מפשע, ולכן בערו מרכזי ערים. נדמה לי ש-30 אנשים נהרגו בהפגנות של Black Lives Matter ואנטיפה, אבל הנה באמת יש התפרצות מאוד לא מוצלחת לקצה של הימין, שגם לא יש סיבה טובה, לא מוצדקת, אבל טובה, להתמרמר על תוצאות הבחירות. מה קורה עכשיו בארצות הברית? איך הם מפרשים את זה? כי ראינו קצת פרשנים ישראלים. זה די תמונת מראה למה שקורה פה. שם כמובן זה קורה, זה על בשרם. זה לא חצי שנה. זה 4, אפילו 5 שנים, עוד בסוף תקופת אובמה, היו מאומות אלימות של Black Lives Matter, הפגנות שבהם קוראים לרצח שוטרים, לצלות שוטרים. אני מדבר על הפגנות באמצע ניו יורק, לא תגידי מישהו אמר, מצאנו פה איזה פוסט. אנחנו רואים שבאמת בחצי שנה האחרונה, בטח בקיץ האחרון, מאז מאי המאומות של ג'ורג' פלויד, היו מעשי אלימות באמת חריפים ביותר. מישהו הראה תמונה של וושינגטון די-סי במבט על, ראו אותה ממש בוערת. כן? במאי. הפגנות של BLM, כן. וזה מישהו אמריקאי אמר, כשבתקופה הזו אף אחד לא שאל לשלומי, עכשיו פתאום שואלים לשלומי. כלומר, ההנדסת הודעה שבאה במאי, כשוושינגטון בערה, אף אחד לא ממש התייחס, או שאמרו, mostly peaceful. Mostly peaceful, כן. Mostly peaceful, אנחנו זוכרים בוויסקונסין את ה...
את התמונה הזו של כתב CNN על רקע בניין בוער שהציתו המפגינים, והוא אומר, כן, יש קצת אש, אבל בסך הכל זה הפגנה שלווה, וגם יש בנר כזה שרשום, ולאף אחד זה לא נראה מוזר, ואף אחד לא טרח לצאת מגדרו ולזהות תהליכים, מה שנקרא. עכשיו, כל זה, כן? כל זה כמובן לא מצדיק שום אלימות, זה בדיוק העניין. אלימות, בטח אלימות פוליטית, זה דבר מגונה ואסור. כל הקטע בדמוקרטיה זה שאנחנו יכולים לקבל הכרעות והחלטות בצורה שלווה. ברגע שאתה נותן לגיטימציה לאלימות, כי אני חושב שהוא צודק, ואני חושב שהטענה שלא צודקת, אתה מאבד את זה. אבל יש משהו מחריד בזה שפורצים לבניין של הממשל האמריקאי, לסנאט, לקונגרס, ושוב עוברים חלונות, גורמים נזק מאוד גדול. זה, אתה יודע, יש אלימות, אכן היא מגונה, אבל אלימות כלפי סמלי שלטון, יש בה משהו שאולי, האם יכול להיות שבאמת הנשיא טראמפ שסירב, זה לא שהוא לא קיבל את תוצאות הבחירות, הוא טען חזור וטעון שהתוצאות זויפו, שהבחירות זה נגנבו. זה זכותו, אבל נכון, זכותו. אבל לא, אני, אולי אני, הייתה אני, לו אני תרומה אני מאוד לה... נגד זה. אני, לא, אני מאוד נגד זה. לערער על תוצאות בחירות, זה זכות לדגיטימית. אני כרגע לא נכנס בכלל לשאלה אם הוא צודק, אם הוא לא צודק, אם יש ראיות, אם אין ראיות. זה זכות לגיטימית. הילרי קלינטון, בראיון לא מזמן, לפני הבחירות, היא אמרה, הבחירות נגנבו ממני. כלומר, אנחנו מכירים את ההשטג, not my president, אוקיי? מדונה, אנחנו זוכרים את העצרת, רגע לפני שטראמפ הושבע, היא אמרה, אני חשבתי לפוצץ את הבית הלבן, בעצרת מול באמת מאות אלפי אנשים. גם צריך לדבר על התגובה של הרפובליקנים, של אנשי המפלגה, שתוך כדי שזה קרה, צייצו, דיברו, התראינו. טל היינריך כתבה על זה גם כן, על האופן שבו המפלגה הרפובליקאית הגיבה לאירועים האלה, לעומת תגובות של חברי קונגרס דמוקרטים, שבנסיבות דומות מאוד אחרות, לא פצו פה. אנשי צוות של ביידן במומנות במיניאפוליס, הם תרמו כספים לארגונים ששחררו בערבות פורעים, אוקיי? תדמיינו שמייק פנס וטראמפ היו תורמים, האנשים שלהם בצוות, היו תורמים כרגע לאנשים לשחרר בערבות את הפורעים בקפיטול. עכשיו, למה אנחנו אומרים את זה? זה לא, איך אומרים, what about autism, כן? לא, זה לא. כי או שאתה בעד אלימות, או שאתה נגד אלימות. כן, אתה לא יכול להיות נגד אלימות גילה... רק כשזה נוח לך, תשמע, שזה נגד אלימות. אנחנו יודעים שאתה לא יכול להאשים את טראמפ במהומות האלה, יותר מה שאתה יכול להאשים את ברני סנדרס בכך שחסיד שלו ירה בשלושה סנאטורים, בחברי קונגרס, אחד מהם הוא יריה בראש, סטיב סקליס מהרפובליקנים. אבל זה נראה שבלי קשר על איזון קדוש וזה, הרפובליקאים הולכים לשלם מחיר כבד מאוד על ההתפרצות האלימה הזאת, שדמוקרטים לא שילמו ולא ישלמו. מה הולך לקרות? למה זה קורה? כי הנרטיב התקשורתי, כשיש אלימות משמאל, אנחנו רואים למשל, זה מדהים, אתה רואה למשל כתבות בזמנו מהמהומות של הדמוקרטים, אז אומרים, כן, אולי זה לא טוב, אבל זה מנוע לשינוי חברתי. אולי כתב... אתה יודע מה? בוא נראה, אתה מדבר על קריס קוומו, אחיו של מושל ניו יורק... אנדרו קוומו. מדבר על הפרעות האלימות. הוא בכיר ב-CNN, מעבר לזה שהוא אחיו, הוא מגיש בכיר ב-CNN. Now, too many see the protests as the problem. No, the problem is what forced your fellow citizens to take to the streets. Persistent and poisonous inequities and injustice. And please, show me where it says that protests are supposed to be polite and peaceful. כן, הוא אומר קוומו שא' הם צודקים, וב' מחאה צריכה להיות מאוד אלימה, אבל איזה מחיר לדעתך הרפובליקאים ישלמו בגלל זה? מחיר, תראי, בלי קשר לזה אפילו, עוד עצם זה שיש סנאטורים, כן, שאיזו בכלל להתנגד דבר שמקובל שקורה, פעם אחרונה ב-2004, ב-2016 גם לא קיבלו, כינו אותם בוגדים, אמרו צריך לעצור אותם, כן? כלומר, עצם זה שבכלל אתה מעז להרער, אתה הופך לאיזשהו בוגד. עכשיו, כרגע הדמוקרטים בעצם שולטים בבית הלבן, שולטים בסנאט, שולטים בבית הנבחרים, הם בעצם יכולים, מה שנקרא, לעשות די מה שהם רוצים, יש להם תוכניות, אלוהים ישמור. אבל השאלה אם גם זה לא פוגע בטווח הארוך.
ברפובליקאים. הרבה אנשים דיברו על זה שב-2024 ניק יאלי תהפוך אבל לא בגלל המהומות האלה. לא בגלל המהומות? המהומות אולי ייתנו איזשהו דלק, כן? אולי זה... אולי מה שנקרא, אם יש דמוקרטים עוד שאמרו, רגע, אולי אנחנו צריכים מה שנקרא למצוא את ללכת לקראת הרפובליקנים, אז אולי עכשיו זה יעזור להם מה שנקרא להיות יותר קיצוניים, אבל הדמוקרטים מתכננים, זה בלי קשר למהומות, כן, זה באמת להריעה ארוכת טווח, מתכננים שורה של רפורמות ושינויים מבניים, אוקיי, מאוד מאוד חריפים, יש כרגע, הכל עומד בעצם על סנאטור אחד, מווירג'יניה, שאמר שהוא לא הולך לשתף עם זה פעולה, נראה אם הוא יעמוד בלחץ, אבל באמת זה שינויים שיכולים לשנות את אמריקה לאורך שנים. המנהיג של הדמוקרטים בסנאט, לפני הבחירות בג'ורג'יה, בסנאט, הוא אמר, אנחנו ניקח את ג'ורג'יה ואנחנו נשנה את אמריקה. אבל זה הביא להם את טראמפ. כלומר, לא, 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 עכשיו, עכשיו. לא, לא, כן, אני אומרת שפעם אחרונה שהדמוקרטים בחרו מישהו שהוא כל כך... נקרא לזה אנטי הערכים הלאומיים שקידם את התפיסות הפרוגרסיביות שלו בכל הכוח, זה הביא להם את טראמפ. אנחנו, אתה בעצם אומר פה אנחנו נתגעגע לאובמה. כן? את זוכרת? אתה מאמין בזה? אנחנו נתגעגע לאובמה, ואובמה זה אובמה 3.0. כלומר, הממשל הנוכחי הוא חלק בלתי נפרד. אני קצת, אם אני קצת מבולבל, אז אני גבר, קצת קשה לי לעשות כמה דברים במקביל. לא, אני יכולה להגיד, הקטע הוא שמשהו לא בסדר איתנו, או איתי, או משהו כזה. היי, שמפקידה את הכלבה שלי, זה מה שמטריד. את הכלבה. תודה חמודה. בקלות? כן, יאללה, בוא. אוקיי. חברה שלך, כאילו, עושה לך קטע, עושה לך חברה שלך. בוא נדבר על ארצות הברית, כי אתה יודע, יש אנשים שבאמת אין מה לעשות איתם. אז בעצם, הרבה מדברים על זה באמת, שאובמה הרי נשאר בוושינגטון. כן, נכון, באופן חריג, בניגוד לנשיאים אחרים. באופן מאוד חריג, אוקיי, והוא עומד, מה שנקרא, מאחורי הקלעים, גם לקראת הממשל הקרוב, ואנחנו רואים את האנשים שביידן ממנה, שהוא ממנה אנשים שהם בעצם המשך ישיר של אובמה. ואני חושב ש... יהיה קשה לקבל תקשורת הוגנת. לא, אבל השאלה באמת כמה אובמה מושך בחוטים שם, כי יש איזושהי תפיסה שאומרת שאובמה מקושר מאוד לקמלה האריס. לא, זה שהוא מקושר זה ברור, תראה, אנחנו לא בפנים, אנחנו יכולים לדעתי בדיוק אם נותן את הפקודות, אבל אין ספק שרוחו של אובמה שורה מעל הממשל הזה, ולדעתי זה יהיה אפילו ממשל יותר קיצוני, יותר עוין. העובדה שהם שולטים גם בסנאט, סתם, לא יודע, זה ברני סנדרס בראש ועדת תקציב, יש הרבה יכולות, לא יודע, למנף כל מיני פעולות נגדנו, לא יודע, פתאום יש מבצע בעזה, סנקציות למיניהם, כל מיני דברים, מה שנקרא, לא עלינו, וכמובן איראן, שזה הדבר הכי חמור. ככל שנתניהו יבוא ויאמר, תראו, אם הממשל כזה קיצוני, אם הממשל הוא אפילו... הוא לא נתפס פה כממשל קיצוני בתקשורת הישראלית. כל מה שדמוקרטי נחשב טוב, נכון, צודק. הייתה פה הרבה מורת רוח מהבחירה של טראמפ, למרות העדתו הישראלית. דעת, כתבים כתבו כמה שהוא אנטישמי ושונא ישראל. כן, אבל תראה, זה לא השפיע. הרי הישראלים זה העם שהכי אהב את טראמפ, והכי פחות אהב את אובמה. כלומר, אין פה איזה משהו שהוא... העם בישראל הרבה יותר חכם מהתקשורת. ולכן ולכן בעצם זה שהממשל הנוכחי יהיה כנראה יותר קיצוני מאובמה, יכול להיות שזה כן ישפיע. את אומרת, זה אולי טוב לנתניהו, אבל גם נתניהו יודע שזה רע לנו. זה רע לישראל, אנחנו מדברים על דברים, סתם, אני חושב על הרי טראמפ למשל, שם ברקס לכל הסיפור של הבית דין הבינלאומי בהאג. כן. והסכם פריז. אנחנו לא, כן, הסכם פריז זה פחות נוגע ישירות לנו, הרי בית דין בהאג זה נוגע לנו, לרדוף אחרי קצינים, לוחמים בצהל. אני לא יודע מה יעשה הממשל הזה. אני, יש לי תחושה שאני כן יודעת. את יודעת? תשמעי, זה חברים, מדינה כמו ישראל, זקוקה ל... כל חבר שאפשר למצוא. טראמפ היה חבר גדול וטוב מאחוריו כל עוצמתה וכוחה של ארצות הברית. העניין שאתם עוד התגעגעו לאובמה זה משהו שאני אף פעם לא חשבתי שיכול להיות שבאמת אלה שאמרו את זה צודקים. כן, אני לא חשבתי שאני אגיד את זה, אבל זה נכון, וזה קצת מפחיד.
אני חייב לציין. אני בחור די אופטימי, ואני די מפוחד, אני חייב לציין. לא, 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 אצלנו לא מפחדים. תקשיב לי, אני כקשישת השולחן הזה. זה לא תלוי בנו. לא תלוי בנו. הדבר היחיד שבאמת אפשר להתענות פה... היו תקופות קשות בהיסטוריה של ישראל, שאני חושבת שהתגברנו עליהן, ויש תחושה... הולך להיות לדעתי משחק מאוד מעניין, שבעצם הרבה ממדינות ערב מבינות שישראל היא בעצם בצד שלהם, כי בממשל ביידן הולך כנראה לחזור להסכם הגרעין, כן, הם אוהבים, זה אנשים שנורא מאוהבים ברעיונות שלהם. המציאות פחות מעניין אותם, אבל יש רעיון נורא יפה, נורא קשה להיפטר ממנו. את ראית את הסרטון בזמנו של ג'ון קרי, שהוא אמר שלא יהיה שום סיכוי, ואז מישהו אמר על כל לא שהוא אמר בסרטון, ישראל חתמה על שלום עם עוד מדינה. הוא אמר, לא, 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 ישראל לא תגיע לשלום מדינות ערב בלי הפלסטינים. אבל אני, מה שאני רוצה להגיד לכם בנושא הזה, אתם יודעים מה? יכול להיות שאם נרוויח, גלעד מפוחד, את אופטימית, אבל יכול להיות ש... לא, אני לא מבינה מה זה לראות אם הם מפחדים. טוב, יאללה. המסר הוא שלהיות מפוחד זה לא עוזר בשום צורה. אנחנו, גלעד, אנחנו צריכים לפרוש לפרסומות. זה לא ככה, אי אפשר לדבר עד אין קץ על אותו נושא. אז אנחנו נפרוש לפרסומות, ואחרי זה נחזור עם עוד מרואיינים, ולכו תדעו, אולי עוד מפגינים הדרובים ברקע. הכל יכול לקרות. בזמן שכולם התעניינו במה שקורה בקפיטול ופיתחו כל מיני תיאוריות, גם אני, על איך זה ישפיע על ישראל, קרה משהו שיכול להיות שאולי אפילו משפיע או קשור או באזור של ישראל, אפילו יותר מזה. הפרשן הצבאי של ערוץ 20, קובי פינקלר, היה משהו בסוריה אולי? יכול להיות, תשמעי. יכול להיות. היה משהו בסוריה בטוח. האם זאת הייתה קפריסין, יוון, ישראל או... שוודיה? טורקיה? לא יודע מי. יכול להיות. אבל מה היה? קצת רחוק. תשמעי, בזמן האחרון אנחנו עדים לכך שמדינה כלשהי מעוניינת שהאיראנים והחיזבאללה ינוסו מסוריה. ינוסו מסוריה גם פיזית וגם התשתיות שלהם. אנחנו עדים לכך בצורה מפורשת יותר, הרבה יותר, בשבועיים האחרונים. רגע, קובי, תראה מה כתוב פה. תקיפה... אני לא חתום עליה. זה עירית לינור חתומה עליה. אני לא חתומה על זה, אני מופתעת בדיוק כמוך. אז יש תקיפה בסוריה, שהיא הפעם שונה מהתקיפות האחרות. קודם כל, מי שלא עושה את זה, מייחד לעצמו כמה וכמה תקיפות, כדי להגיע למסה של מקומות, למסה של אזורים. למשל, בתקיפה הגדולה שהייתה ביולי, מאי 2018, מה שנקרא אז בית הקלפים, מאוד מעניין, לא הסדרה, תקפו שם, כאן ישראל הודתה, למעלה מ-60 יעדים בלילה אחד. כאן מי שלא עושה את זה, תוקף פעם אחת יעדים איראנים, כלומר בסיסים איראנים, פעם שנייה מפעלי טילים, ופעם שלישית, כמו שהיה הלילה, משרדים בבניינים רבי קומות. שווי לעצמך, דמי לעצמך, בניין של 30 קומות כמו עזריאלי בתל אביב, שלתוכו משוגר טיל. עכשיו, תגיד, זה משפיע על האיראנים? משפיע, כן, הם יוצאים מסוריה. הם יוצאים מסוריה? הם מאוד יוצאים מסוריה. אם בתחילת הדרך דיברנו על כ-2,000 איראנים שהיו פיזית נוכחים בסוריה, היום המספרים שלהם עומדים על כ-200, וגם הם לא בדרג הבכיר, וגם הם לא בעדיפות עליונה אצל הסורים, כי הסורים מאוד לא מעוניינים בהם. למה? וזה החידוש הגדול. ומה הרוסי אומרת? כי אנחנו עם הרוסים יד ביד. אוקיי. יושב לו נציג ישראלי בבסיס בתל אביב, כאן לא רחוק מאיתנו, מדבר עם הקצין הסורי בחממים, עם הקצין הרוסי בחממים בסוריה, ואומר לו, אנחנו הולכים לתקוף. לא במקרה של אמש, כי אני לא יודע מי עשה את זה, אבל במקרים אחרים. אז הרוסים מעורבים, האיראנים יוצאים, על כולם מעורבים. והכל, וארצות הברית נותנת מטריה מעל. בינתיים? בינתיים כן. חכי. לכן אנחנו מנצלים את זה. עכשיו, קובי, יש בוצע תחקיר לגבי הירי בחברון, מה אתה יכול לספר לנו? נכון, זה הסיפור שמקומם אותי וגם אותך אני מניח, וגם את הגברת. הסיפור, סליחה? גברת זה כבר מעליב. זה נעים. אני לגמרי גברת, לא. חופשי. לא, אני הייתי חבר מצוין, עדיין חבר מצוין של... כן. ביום שישי האחרון מגיע כוח של צה"ל, מתואם על ידי המינהל האזרחי, להחרים ציוד למקומות שבהם יש בנייה בלתי חוקית, בדרום הר חברון.
מגיע לשם הכוח עם מפקד בצורה מסודרת, מתנפלים עליו כמה עשרות פורים, אחד מהפורים הללו שנקרא לו עכשיו מחבל, מנסה לגנוב את הנשק של אותו מפקד, חייל נוסף לוקח את הגנרטור שבהם משתמשים אותם מחבלים בדרום הר חברון, מתחיל גם לידות לעברו אבנים, ואז חיילי צהל יורים. מה צהל אומר? הם ירו בצורה מכוונת. אחד מהם נהרג. נפצע כן, קשה, אני חושב. אבל הסיפור המרכזי, עד כאן בסדר, סהל אומר, הם היו נתונים בסכנת חיים. אבל, וכאן יש אבל, מצ"ח, המשטרה הצבאית החוקרת, תבדוק האם ההתנהלות הייתה נכונה. עומד לו קצין, עומד לו מפי, בתוך הר חברון, לאחר שנשלח למשימה, יורה במחבל שגונב לו את הנשק, פיזי. יורה לעברו, ומיידה לעברו אבנים, ו... מקומן. זהו, זה מה שיקרה, תהיה חקירה? תהיה חקירת מצ"ח. בהתחלה הכותרת. יכול להיות שהמדינה תזכור עורך דין צמרת, כמו שהיא שכרה לרמדריה. להם יש עורכי דין צמרת, כמו שבבניין של המחבל מאתמול בבוקר, אותו מחבל שרצח את אסתר הוגן, השם יקום דמה, והעורך דין... מה עם החקירה של המוות של אהוביה סנדק? כבר חקרו את... אני לא יודעת מה אומרת ראש מח"ש קרן בר מנחם, היא כבר אישרה להפעיל חקירת מח"ש, אבל לכי תדעי, הלילה עוד צעיר, והערב עוד ארוך, ולמח"ש את יודעת. ואת אופטימית. יש זמן. תראי, אני אופטימית, זה לא אומר שאני לא... לפעמים באמת יש דברים שהם בולטים מכדי שאפשר יהיה לטשטש אותם לאור הזמן, למשל. אפשר התקשורת והפרקליטות והיועמ"ש יכולים במשך חודשים ולעיתים שנים ארוכות לשכנע אותנו שמה שקורה עם נתניהו זה פשוט היום ונורא, אנחנו פה נופלים, אנחנו מתעלפים, הנה תראו, הרימו טלפון לעורך של וואלה וזה, ואז מתפרסם כתב אישום. ואת רואה שכאנשים נראה להם משהו חשוד, ולוחצים, לוחצים, לוחצים, מגיע לבית משפט לפעמים... ואולי כבר לא יהיה כתב אישום עוד מעט. זה אני לא יודעת. אני חושבת שמתישהו נצטרך לשאול אנשים... לא, את יודעת מה? אני מתקשה לראות איך זה יקרה. קובי פינקלר, אנחנו... יודעת על מזכרת בתיה אבל? על מזכרת בתיה? נווה? מזכרת בתיה? את יודעת איך זה קשור לעירית? אני לא יודעת... הגזמת, הגזמת. טוב. היה מצוין. ניסיתי פה להסיט את הנושא לחקירות נתניהו, שכאילו יהיה פה איזה חילוף בצד כזה, באיזה סוג של אלגנטיות, ואז יהיה כמו אפקט כזה. אומרים שלום לקובי פינקלר. אומרים שלום, ערב טוב, שבת שלום. ואז אני מדברת איתך על מה שבעצם אמרתי קודם, על הדברים שאם אתה מפעיל מספיק לחץ ואתה עושה מספיק רעש, ואתה לא נכנע, ואתה מבקש שיראו לך מסמכים, אישורי חקירה, או בכלל מצביע על כל מיני התנהלויות, מתברר שבסוף אולי זזים דברים. אולי זזים דברים, אולי נעלמים דברים, אולי משחירים דברים. יש כל מיני להטוטים שאפשר לעשות. עכשיו תשמעי, המרואיין הבא שלנו הוא מישהו שלפני זה... אמר, וכן רב אני חייבת להגיד שאני א' תמיד צודקת, חוץ מהמקרה של נתניהו, ששם אני איומה ונוראה, וזה יהודה שפר לשעבר, המשנה לפרקליט המדינה. ערב טוב. שלום יהודה. שלום רב. אז אני אזעזע אותך עוד יותר על ההתחלה. שמעתי, אני לא יודעת אם ראית הרעיון של נורית אלשטיין, שהייתה יועצת המשפטית של הכנסת. לא ראיתי. אצל קלמן ליבסקינד. והיא אמרה שמספיק שבן אדם עומד למשפט וכבר אפשר לקרוא לו עבריין, ושהנשיא צריך להיפטר מנתניהו. שהנשיא צריך להודיע ש... להודיע שהוא לא מטיל עליו את הרכבת הממשלה. ואילו, אני שואלת אותך, תגיד, למה אתם בפרקליטות כאלה מאפנים? נו, באמת. זו שאלה רצינית? כן. אז אני מקשיב לך באמת, וכשאת ברדיו, כן. וגם פה בטלוויזיה לפעמים, ואני עונה לך בבית, אבל את לא שומעת, אז הנה יש לי הזדמנות לענות. בבקשה. התמונה שאתם מציירים של הפרקליטות היא פשוט לא נכונה. בית המשפט המחוזי בירושלים צייר את התמונה הזאת של הפרקליטות רק לפני שבוע. לא נכון. שלח כתב אישון לתיקון, אמר, אתם המצאתם אישות משפטית, אמרתם פה לא כתבתם כאן וכאן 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 וכאן, זה היה אפילו לא של משהו של מורה שבדיו אדומה אומרים, טעון שיפור, כתבו זה לא נכון, זה לא בסדר, פה לא בסדר, שם לא בסדר, שם לא בסדר. לא נכון. אוקיי. את רוצה לשאול אותי על תיקון כתב אישום, אז הסנגוריה... פנתה לבית המשפט עם עשרות בקשות, שזה מותר לה כמובן, למרות שמתקבל כבר הרושם שיש פה קצת בקשות יתר, ואולי זה ניסיון לסחבת ולהערכת ההליך. בקשות יתר? בן אדם עומד במשפט, הוא רוצה... קורה שסנגור עושה את זה, אבל זה בסדר לגיטימי. תודה. ואז בית המשפט הורה לפרקליטות לפרט בכתב האישום את האישומים.
מה בדיוק אותו, הוא אותו מטט שנתניהו קיבל בתמורה להטבות הרגולטוריות שהוא נתן. הוא אמר להם לחלק את זה לנתניהו ולבני משפחתו, ולתקן את כתב האישום. לא, הוא אמר להוציא את בני משפחתו בגלל שהם לא חלק מכתב האישום. לא נכון. לפי עבירת השוחד, כפי שהיא בחוק העונשין שלנו, המטט יכול להיות גם לאדם עצמו וגם לאחר. ובהחלט הפרקליטות לדעתי, כשאני קורא את כתב האישום המתוקן, היא עומדת על כך שגם דברים שניתנו, גם טובות הנאה שניתנו לאחרים, הם כן שוחד, אלא שההגנה רצה וקיבלה. עכשיו זה מפורט. עכשיו, אני קראתי את כתב האישום המתוקן על 90 עמודה ושלוש, מאות סעיפים. אני חושב שהיא ירתה לעצמה ברגל. אני חושב שעכשיו התמונה ירתה. מההגנה ירתה? אני חושב. דווקא עורך דין דני כהן, שהיה היועמ"ש של מפלגת העבודה, טוען שכתב האישום המתוקן בכלל לא מתוקן. אוקיי. שיש בזה, אני לא רוצה להכניס למילים לפה, אבל שיש בזה אפילו ביזוי של בית המשפט, שככה לא מחזירים כתב אישום מתוקן. חס וחלילה, אבל תראו, כל ההתנהלות הזאת, שאנחנו מנהלים פה משפט שדה למעשה, הרי הכל צריך להיות פתוח לתקשורת. באמת מנהלים משפט שדה. נכון? מנהלים משפט שדה כבר כמה שנים, מנהלים משפט שדה לראש הממשלה. לא, משפט השדה מתנהל כאן, בכיכר העיר. המשפט מתנהל בירושלים לפני שלושה שופטים שאני סומך עליהם ב-100%. כפי שאנחנו רואים, בית המשפט... אבל התחיל הרבה לפני זה. החומרים מהחקירה הודלפו על ידי הפרקליטות. היועץ המשפטי לממשלה סירב לחקור, גם אחרי שבית המשפט העליון אמר לו שהוא צריך לחקור, הוא העדיף שלא. עכשיו התבקש להמציא את האישורים לחקירת ראש הממשלה, שזה בחוק יסוד הממשלה. כן. שלח איזה מכתב שהסביר למה הוא לא צריך. לא נכון. לא נכון. לא לסלף, זאת אומרת, לומר את האמת. אנחנו בחורות, אנחנו לא מבינות. אז בואו. לא, אני יודעת את המידע שגם היא הראית אותה. אז בואו נדבר על הסיפור הזה של האישורים. לא בהתנסות. חלילה, חלילה. אז בלי ציניות, אבל כדאי שהציבור והמאזינים שלנו והצופים שלנו יבינו את הנקודה. יש פה נקודה פרוצדורלית ויש פה נקודה מהותית. מבחינה פרוצדורלית... אני מתה על המילה הזאת. אי אפשר לפתוח בחקירה נגד נבחר ציבור, ודאי לא נגד ראש הממשלה. זה נראה לך פרוצדורלי או מהותי שהאישור בכתב? רק שנייה. אישור בכתב לא נדרש, שלושה סימני קריאה. למה? משום שבחוק העונשין כתוב שצריך את אישור היועץ המשפטי לממשלה בכתב, כתוב הסכמת היועץ המשפטי לממשלה בכתב. בחוק יסוד הממשלה כתוב הסכמת היועץ המשפטי לממשלה, ולא כתוב את המילה כתב. אז כי אתה חושב שהמחוקק הסביר, שים לב לשפה המשפטית שאני משתמשת, שאהרן ברק המציא, והנה זה. אתה חושב שהמחוקק הסביר אומר שחקירת ראש ממשלה, משהו בחוק יסוד, צריך להיות בעל פה? אז אני רוצה להסביר. שאתה דולה אותם מתוך פרוטוקולים? אני רוצה להסביר. הפרקטיקה, אני יכול לספר לכם, להעיד בפניכם. אחרי עשרות שנים שהייתי שם, בחדרים האלה. שום שוטר לא מעיז להתחיל פעולת חקירה כלשהי נגד נבחר ציבור, ודאי נגד ראש הממשלה, בלי לקבל את אישור היועץ המשפטי לממשלה. יש ערוץ פתוח בין ראש החם לבין לשכת היועץ, אלה החיים האמיתיים. אולי קרתה תקלה. גם לאולמרט לא נתנו אישור בכתב? אולי קרתה תקלה, אולי לא קרתה... תקשיבי. אני שואל, שאלת ביניים. ההוראה הזאת שלא תיפתח הוראה, חקירה אלה בהסכמת היועץ, היא לא זכות של נתניהו, היא לא איזה זכות נאשם שהופרה פה, שנתנו לו להתייעץ עם עורך דין. נכון, היא זכות שלי. זו זכות שלנו, של הציבור, שלא יטרידו את ראש הממשלה שלנו, בלי שראש התביעה הכללית נתן את הסכמתו. אז כציבור הייתי רוצה לראות את הצעת עליהם. מה שקורה כתוצאה מזה, זה שהם לא זזים בלי דיונים בלשכת היועץ. יש שיאמרו יותר מדי דיונים. לא כתוב דיונים, אישור. רק שנייה, אמרה, לא כתוב אישור. לא כתוב אישור, כתוב הסכמת היועץ. אז למה בהתחלה הם אמרו שיש להם אישור? שיש להם הסכמה בעל פה? למה הם לא אמרו מההתחלה? אבל זה לא בעל פה גם, רק שנייה. אבל הם אמרו שיש להם בעל פה. אתם רוצים לשמוע את העובדות או לספר לעצמכם סיפורים כל היום? אנחנו לא שומעות עובדות, אנחנו שומעות סיפור חליפי. אני מספר לכם את מה שאני מבין מכתבי הטענות שהוגשו לבית המשפט ומה שבית המשפט אמר, ובית המשפט לא מקבל לגמרי את יש פה איזה מתח מסוים, בית המשפט קצת אמר ליועץ, אתה צריך לתת יותר, אני תכף נגיע לזה עוד שנייה. מי, אתה מדבר על שופט בית המשפט העליון, השופט יוסף אלרון? לא, אני מדבר על ההרכב של בית המשפט שאמר ל... שנייה, בוא נגיע רק שהציבור יבין. הציבור מבין. לא, התקיימו דיונים בלשכת היועץ המשפטי לממשלה. היועץ המשפטי לממשלה הגיש נייר ופרט באיזה תאריכים הוא נתן את ההסכמה שלו לחקירה. אז שהבאת פרוטוקולים. יותר מזה, הוא, רק שנייה, יותר מזה, הוא הודיע בציבור, הודעה לתקשורת. אני אישית לא מאמינה לו שיראה לי פרוטוקולים. זה ההבדל בינינו. אני חשדנית, אני מבן אדם כזה. זה ההבדל בינינו, שאני מאמין לו, ואת לא מאמינה. על בסיס מה אתה מאמין לו? היכרות אישית. על בסיס תקרות אישית, אתה מוכן לקבל החלטה בנוגע למשפט ראש ממשלה? רק שנייה. אז מי מהאליטה, שומרי הסף, הם יכולים על סמך היכרות אישית, באמון מלא להחליט על כל דבר. אנחנו מאמינות? יהודה, על בסיס תקרות אישית? חבל שנרחבתי. אני פשוט לא מכירה את מנדלבליט. אל תספרי מה שאמרתי. אני אומר לך, על סמך היכרות רבות שנים, שאני לא מעלה על דעתי שמישהו פה
תפרטיק לראש הממשלה, עשה דברים נוראים כמו שאתם כל הזמן מספרים לציבור. אני לא מאמין בזה, אבל... בנדלית עצמו אמר את זה, שתפרו אותו בגרור. בסדר, אבל אני רוצה לחזור למהות עצמה. מני מזוז אמר שתופרים, הם סמנים מטרות בפרקליטות. מה זה משנה, מה את מאמינה ומה אני מאמין? גם את מני מזוז אתה מכיר איש באופן אישי? משנות העובדות. אם אתה מכיר את מני מזוז באופן אישי, ואתה בטח מכיר. אבל משנות העובדות, עירית, עירית, אבל אני רוצה לדבר על העובדות. היכרות אישית, אז איפה העובדות? לא אמרתי את זה, אני אומר עוד פעם, לא מעניין מה אני, למעניין, מה אני מאמין ומה את מאמינה. אוקיי. לא מעניין. בגלל זה אני רוצה את האישור. רק שנייה. אמר מנדלבליט בהודעה שלו לבית המשפט, ישנם פרוטוקולים שבהם, ישנם דיונים שבהם אני נתתי את הסכמתי. שיביא? רק שנייה. הוא לא רצה לצרף אותם, כי יש בהם הרבה יותר מההסכמה הזאת. עכשיו בית המשפט אמר לו, תביא את זה רגע, מה יהיה שם? רק שנייה, שהציבור יבין וידע. אוקיי. עכשיו אמר לו בית המשפט, תביא את הפרוטוקולים, רק תשחיר את כל הקטעים בפרוטוקול שלא נדרשים. אוקיי. וכך יהיה. אבל מה אתה בכזה חכם? הוא לא חשב על זה קודם שהוא יכול להביא את זה ולהשחיר? הוא לא חשב על האופציה? לא, הוא חשב שבית המשפט לא יחד. אני חושב שזה, לדעתי האישית, זה רק קצת מגוחך שיוגש פרוטוקול ש-99% מהיום מושחר. הם כבר הגישו, אבל מסמכים מושחרים. זה יותר מגוחך להגיד שמספיק להסכים. עכשיו תשמעו. לא. יהודה, אתה הסברת לנו מעולה. למה מגוחך? זה החוק. בסדר. זה החוק. יהודה. עכשיו, דרך אגב. אבל שנייה, שנייה. פשוט נגמר הזמן. אבל הטענה שהופרה פה איזה זכות שלו כנחקר, היא לא נכונה. זאת זכות שלנו. נכון. יהודה. בסדר, אבל הסכמנו איתך. מהותית. אתה צודק במה אחוז, אנחנו חייבים להיפרד באהבה מיהודה שפר, שהסביר לשתי האנשים הפתיות האלה, מה נכון, ומכיר את מנדלבליט, תודה יהודה שפר, תבוא שוב, אני לא מזלזלת. אשמח לבוא שוב ולהסביר. אני בחורה, אני יודעת את מקומי, אבל תודה שבאת, ככה זה, נו, אני קצת צינית. אנחנו פורשים לפרסומות, אבל אנחנו נשוב. breaking news اوكي ده من حسي breaking news ده של בנים נווה اوكي השוטר החביב על מפגיני בלפור ניצב דורון ידיד הודיע היום שהוא פורש מהמשטרה בשביל זה צריך גבר גבר של להסביר לנו מה קורה ומה הסיפור המשטרתי ונמצא איתנו לירן לוי שהיום אתה כתב המשטרה בוואלה אבל אתה בשר מבשרו של ערוץ 20 ותמיד כיף לפגוש אותך מה הסיפור עם דורון ידיד זה משהו שקשור להפגנות מה, זה שהוא פרש או זה שהוא לא קיבל את תפקיד המפכ"ל? גם וגם וגם וגם. אני לא חושב שהנושא ההפגנות קשור לזה שהוא לא מונה לתפקיד המפכ"ל. נראה לי שיש עוד כמה סיבות מספיק טובות אחרות לזה שהוא לא מונה להיות המפכ"ל, ודווקא קובי שבתאי גבר אליו. ראינו היום את הלא מפתיע, צריך לומר, אנחנו כבר בוואלה ניוז פרסמנו כבר לפני כשבוע שהוא ועוד ניצבים נוספים במשטרה מתכננים לפרוש אחרי שהם הבינו ש... שהם הגיעו מה שנקרא לסוף דרכם, הגיעו לדרגה הבחירה ביותר, ניצב, שהם יכלו, ומכאן כנראה שכבר אין הרבה מה לחפש במשטרה. אני חושב שזה בעיקר הסיפור של דורון ידיד. אין ספק שהשנה האחרונה נתנה איזשהו פוקוס גדול מאוד, למה שהיה בבלפור, כן? בכאילו ביטלה את כל העשייה של דורון ידיד, והוא עשה הרבה דברים, כן? היה ראש אגף התנועה. הוא נחשב, אני קראתי עליו, וזה, אתה יודע, ברשתות, הרבה דברים מתנגדים. יש כאלה שאמרו שהוא משרת של אוחנה, ויש כאלה שאמרו שהוא משרת של המפגינים. אני כמובן לא הצלחתי לחלץ מזה שום דבר שאפשר להבין ממנו משהו. מה אתה מסתכל עליי ככה? תסביר, תסביר לי. לא, אני, כי זה, אגיד לך מה, כשאני שומע... יהודה שפר נתן פה כזה פייט להסביר לנו. כשאני שומע, זהו, כשאני שומע מצד אחד משטרת אוחנה, ומצד שני אני שומע משטרה של המפגינים, אז אני מבין שכנראה, אולי במקרה הזה של הפגנות, היא עושה משהו נכון וטוב, עם שני הצדדים, כל צד מתלונן. אוקיי, זה במקרה הזה. אני כן יכול להגיד שלפחות במקרה של מחוז ירושלים, היו פה בשנה האחרונה התנהגויות בלתי מתקבלות על הדעת, גם של המפגינים, אבל גם של משטרת ישראל, גם של מחוז ירושלים. ראינו אלימות קשה בעיקר כלפי הפגנות של המפגינים על חקירת הרג של אהוביה סנדק. נכון. זה מחוז ירושלים. זה מחוז ירושלים. וראינו גם את האכיפה הבררנית ואת ההפעלה של המכת"זיות עם המי בואש שלא העזו להפעיל בכלל בבלפור. ראינו שהם מפעילים את זה על חרדים בצורה אגרסיבית וקשה. אבל זו החלטה
של המשטרה? מי שמחליט, מי שמחליט בסופו של דבר על הפעלת המכתזית, מי שנותן זה את ההוראה, מי שנתן את ההוראה בשטח, זה היה דורון ידיד. הוא מפקד המחוז שנמצא בכל ההפגנות האלה, והוא זה שנותן את ההוראה בשטח. אז יש מקומות שהיד שלו היא טיפה יותר קלה, ויש מקומות שהיד שלו היא טיפה יותר קשה, ופה הוא עשה טעות גדולה. אני גם חושב שאם אתם זוכרים, אז הוא, באחד הרעיונות הוא אמר, מדובר במפגני שמאל, הפגנת שמאל, לא לדורון ידיד ולא למשטרה לקבוע אם זה הפגנת ימין, הפגנת שמאל, זה הפגנת אזרחים, והוא צריך להתייחס לזה בצורה כזאת. אז אני חושב שפה... לא, הוא אמר את זה בתור משהו, זה סיבה לי לפעול כנגד ההפגנה, או פשוט הוא נתן הבחנה בסך הכל די ברורה שזה הפגנת שמאל. זה לא משנה. עצם העובדה שאתה אומר את זה, אתה מכניס את עצמך לאיזושהי נקודה לא טובה, כי אתה לא יודע מי האנשים שהגיעו להפגנה, לא עברת ושאלת בדיוק מה דעתם, אז זה משהו שאני חושב שהמשטרה לא צריכה להיכנס להגדרות האלה. אבל זה טיפה בעייתי, כי אז בעצם הניצבים בערים המועדות לעניין, נקרא לזה, ירושלים, תל אביב, מלכתחילה היו במוקד העניינים, תהיה כלפיהם יותר אש, כלפם, סליחה. ואז כלפם, כלפיהם. וגם אני חייבת להגיד, תשמעו, אני יודעת שזה היה לפני כמה דקות, אבל זה הורג אותי, זה בואש. זה בואש, זה לא בואש. בואש. זה בואש, זה יש את החיה הזאת עם הסריחה, וזה בואש, וכולם אומרים בואש. זה לא רק אתה. זה סלנג משטרתי. וכל פעם שמישהו אומר את זה, כאילו, הפייה שבתוכי מחרחרת. הנה, עכשיו פניתי לפייה שלך, מזל שלא גרמתי לך לשמור את זה בבטן. כן, אוקיי, אבל בואי. אבל זה אומר שכל מי שמגיע לתפקיד שהוא בעיר מעניינת, אין לו סיכוי להתקדם, כי יעדיפו את אלה שלא נמצאים מול המצלמות, שלא אומרים דברים שמכשילים אותם. אני לא בטוח. אני חושב שכל מחוז יש לו את האתגרים שלו. מצד אחד יכול להגיד את זה על, את זה על מחוז צפון, עם מה שקורה שם במגזר הערבי, מטורף, עם החיסולים ועם האלימות במגזר הערבי. מצד שני, את יכולה לדבר על מה שקורה במחוז דרום, על כל הנושא, על הבדואים ועל הקרקעות ועל זה. אז במרכז אנחנו רואים את המחדל. לכל מחוז יש את שלו. ואגב, בואו לא נשכח, חבר'ה, משמר הגבול זה חיל שמצד אחד הוא כאילו צהל, ובכלל הוא בעצם בכלל משטרה מאוד מאוד מורכב, שגם ראינו אותו פועל בתוך הפגנות, אז גם פה יש את, את העניינים. Okay. אז זה לא היה זה. תודה רבה לאלירן לוי, כתב המשטרה של וואלה. ניוז. וואלה ניוז. בדיוק. ואנחנו עכשיו נפרוש לפרסומות, אחרי שנחזור מהפרסומות, אתם זוכרים שהייתה פה הגברת עם המגפון שקראה לי קרצייה? אחרי הפרסומות קרצייה אמיתית שגאה להיות קרצייה, אין לכם מושג, תישארו. חשבתם שיהיו שתי נשים שמגישות תוכנית ולא תהיה עוד אישה, ונושאים שאני חושבת היה מאוד כבד. אבל שלום להילה מיכוביץ' סיטון. שלום. ואת קוראת לעצמך הקרצייה מפולניה. אכן. למה, הילה? למה? כי אני קרצייה, ואני נודניקית, ואני גם פולניה. כן. בין היתר. ואת הצלחת לעשות מהקרצייתיות שלך עסק, כשבו את פשוט מתקשרת לאנשים ומנדנד להם כמו הדודה התרחנית שמזכירה להם לעשות דברים שצריכים, למשל. אני אמא פולניה להשכרה, פחות או יותר. אני מאוד מאוד אכפת לי שאנשים יגשימו את עצמם, ולכן אני פשוט מנדנדת להם כמה שיותר כדי שהם יעשו את הדברים שהם רוצים לעשות. למה את חושבת שצריך לפנות למישהו מבחוץ בשביל לנדנד בעולם שבו יש תזכורות ביומן, אימא? קודם כל, לי אי אפשר לעשות סנוז. אהה. זה הכי חשוב. ואימא, היא מעצבנת אותך. Mm-hmm. אני לא מעצבנת, כי אין את כל הקטע הרגשי ביחד עם הנדנוד שלי. Mm-hmm. וחברים, אי אפשר לסמוך עליהם. אז אני בתשלום לכל מי שכל אלה לא עבדו לו, יש אותי. למשל, את יכולת לתת לנו דוגמאות על דברים שאת מתקרצצת לאנשים? יש לי כמובן מלא סטודנטים שמנסים לגמור תזות, דוקטורטים וכאלה. אני כסטודנטית. יש אחד שהגיש השבוע, לא הייתי... יש לי דוקטורנט שהגיש השבוע, זה נורא מרגש אותי. ויש בעלי עסקים שקשה להם עם היום-יום שלהם, והם צריכים עזרה לתעדף את המשימות שלהם ולשים את הפוקוס על הדברים הנכונים. יש אנשים שיש להם כל מיני הרגלים שהם רוצים להתעמק בהם, כמו ללכת כל יום, מדיטציות, לפעמים תרופות שצריך לקחת. ואיך את זוכרת בעצמך למי להזכיר? יש לי מערכת שלמה של תזכורות ש... שאת לא מפספסת? סודות מקצועיים. את לא יכולה לפספס מישהו?
אין מערכת שהיא 100% חסינה, אבל עד היום לא קרה שפספסתי מישהו ליותר מכמה שעות. יש משהו שמעסיק אותי בפילוסופית, כי אנחנו, יש המון דברים שאני חושבת שעשינו להם outsourcing, שזה מסגרת, כאילו, יחסי אנוש רגילים. כי האמת היא שכל התפקידים שאת לקחת לעצמך להתפרנס מהם בהברקה פשוט מדהימה, זה באמת משהו שאני חושבת שלפני 20 שנה, זה היו דברים שכמו שאת אמרת, הורים, חברים, משפחה, היו עושים. מה קרה? לכל האנשים האלה יש חיים היום, משל עצמם. אז הם לא יכולים באמת להיות אחראים. האמא היום היא כבר לא איזה סבתא שיושבת בבית ומחכה שהילדים שלה יגדלו. היא אישה עם קריירה, אמא שלי יצאה לפנסיה, היא ממשיכה לעבוד. אין לה זמן לבוא להוציא לי את הילדים מבית ספר כמעט. אבל להציק, בכל זאת. אז היא מציקה. וגם שוב, השירות שלי הוא באמת מיועד לאנשים האלה שהם לא רוצים לשמוע את אמא שלהם, שנמאס להם. וגם אולי אנשים נהיו קצת מפונקים יותר. זאת אומרת, כי אדם שהוא, יש לו איזה... אני לא חושבת שהמקורצצים שלי מפונקים. כן? אז מה הסיפור באמת? מאיפה הקושי? מה זאת אומרת? הקושי, נגיד, לגמור את העבודת סמינריון, כל מיני דברים שאת אומרת שהיום-יום קשה. לך לא קשה לעשות את הדברים האלה? כן, אבל אני יודעת שזה בגלל שאני... פדלאה, עצלנית, דחיינית. אז הם יודעים שהם פדלאה, עצלנים, דחיינים, שזה לא תכונת אופי כל הדברים האלה דרך אגב. אז מה זה? זה state of mind. זה מצב נפשי. את פדלאה כי משהו מלחיץ אותך, את לא רוצה לעשות את זה מסיבה מסוימת. והם פשוט מבינים שזה לא חייב להיות ככה, והם מחפשים עזרה, ואז הם מוצאים אותי. את יודעת שיש בזה משהו נורא חמוד, כי את חושבת, נגיד, את אמרת משהו נורא יפה, שנגע לליבי שדחיינות זה לא תכונת אופי. אני חושבת שנגיד, יכול להיות שהיו אנשים שהם היו הולכים לטיפול פסיכולוגי, למה אני דחיין, למה אני מתקשה לגמור את העבודה הסמינריונית. במקום זה, יש כזה אומר, לא, הבעיה שלי לא שאני דחיין, אלא שאני צריך להגיש את העבודה הסמינריונית. נכון. שכאילו שפה זה מעקף של הנפש להגיד, אוקיי, אוקיי, יכול להיות שזה בגלל ילדות קשה, יכול להיות שבזה, נדבר על זה אחר כך. אני תמיד אומרת, אני מאוד ממליצה על טיפולים פסיכולוגיים וקואוצ'רים והכל, זה לא אני. אני עוזרת להגיע עד למקום של העשייה, ושם אני משחררת. מה היו הפניות הכי מוזרות שקיבלת? וואי. אני לא יכולה להגיד. או השגרתיות. תגידי, מה הדברים, את יודעת מה, שלא תחשפי אף אחד, על מה, קודם כל, מה טווח הגילים של אנשים? איזה אנשים נזרים? יש לי מ-18 עד 70 ומשהו. אוקיי, ומה הדברים נפוצים שאת נתקלת בין שאנשים מתקשים? הכי נפוצים זה הסטודנטים והבעלי עסקים. זה באמת הכי הכי נפוצים. מה זה של בעלי עסקים? אנשים שיש להם לכתוב משהו. מה זאת אומרת, מישהו שצריך להגיש תפסים? לא, לכתוב. לכתוב. לכתוב ספר, לכתוב תזה, לכתוב דוחות של פסיכולוגים, כאלה. את דוחה את הכתיבה שלך? לא, אני, הכתיבה שאני דוחה זה דחיינות תפסים, ואני, מעניין שאמרת לסטודנטים, אני את החובות שלי לתואר הראשון, אני השלמתי. רק דבר אחד, הייתי צריכה לשלם, בגלל שזה קורס אחד הגשתי באיחור, לא משנה שזה נמשך לתואר ראשון שש שנים. עוד בסופו של דבר דחיתי איזה עבודה סמינריונית, זה היה לפני, עוד משנות ה-80, הגשתי אותה, ואז הייתי צריכה לשלם איזה שבר וחלק משכר הלימוד, בגלל שהגשתי עבודה סמינריונית באיחור, זה היה כאילו חלק משנת לימודים אחרת. אחרי 20 שנה, סוף סוף פניתי לאוניברסיטה, ואמרתי, תשמעו, אני רוצה לדעת מה צריך לעשות בשביל לסיים את התואר, כי כמעט הכל כבר גמרתי. אמרו, את צריכה לשלם את הכנס הזה, ואז ניתן לך תואר, ואז באמת... דוקטורט קיבלת כבר? לא, כי עזבתי ללמודים, אני לא בדיוק טיפוס אקדמי, ואז מילאתי את כל התפסים, ואמרו, אוקיי, עכשיו צריך לכנס את המועצה הפדגוגית של החוג לפסיכולוגיה ופילוסופיה, ו-20 שנה אחרי, שילמתי את זה עם כנס והכל, אמרו, תשמעי, לא, את לא תקבלי תואר ראשון, כי בינתיים החוג לפסיכולוגיה עבר ממדעי הרוח ולמדעי החברה, אז יש לי תעודה של זכאות לתואר הכל בגלל הדחיינות שלי, וזה הכל בגלל שלא הכרתי אותך בזמן שהיית אומרת, תשלמי כבר את ה... אבל אני אז באמת פשוט פחדתי לגלות שאני צריכה לעשות עוד עבודה סמינריונית. אז את צודקת שאת מדברת באמת על פחד, לא רציתי לגלות שזה בעצם... כן, שחסר לך קורס. שחסר לי קורס. זה באמת הרבה פעמים אנשים לא מסיימים את התואר בגלל זה. איזה יופי. אז תודה להילה מיכוביץ' סיטון, הקרצייה.
ועכשיו מגיע שלב פרשת השבוע, זאת פרשת שמות, שבה אנחנו מקבלים את המלך מצרים אשר לא ידע את יוסף, בני ישראל שירדו מצרימה, משהו כמו 70 איש, הופכים להיות תעוקה על מצרים, וצומח לנו משה. עכשיו אני לא, בגלל שאני חילונית, אז אני לא זוכרת בעל פה פסוקים מהתורה. אני בתלשית ואני לא זוכרת. ואת לא זוכרת. תרגישי בנוח. אז אני לא הייתי שם אף פעם. אבל אנחנו יודעים שהמנהיג העברי, היהודי, לפני משה, הוא מה שנקרא יוסף הצדיק, שאני אף פעם לא כל כך אהבתי אותו, גם בגלל שהוא היה בתור אח, הוא היה אח קצת מעצבן ומתנשא, שבגלל ההתנסות והקנטרנות שלו אז אחיו, שלא התמודדו עם זה כל כך יפה, מכרו אותו לישמעאלים והוא ירד למצרים. ויוסף מראה דפוס אחד של מנהיגות. קודם כל הוא מראה דפוס של מנהיגות מאוד מאוד ריכוזית, בגלל שכשהוא המשביר, כל מי שרוצה לקבל ממנו את החיטה, הוא לא מזהיר את המצרים, תשמעו, תתחילו לאגור ביניכם לבין עצמכם, הוא מנצל את המצוקה של המצרים בשביל לצבור המון המון כוח לממלכה. מי שרוצה אוכל מיוסף, צריך להעביר למדינה את כל אדמותיו. בסוף הרעב הגדול, יש לנו מישהו שהוא זר, שהוא מתייחס לזה רק בתור איזה משהו כלכלי, מחזק את המוסד שבו הוא בעצם שכיר, הוא לא בדיוק בן בית, והאחים שלו שיורדים מצרימה, פותחים את הדלת לשנים של עבדות, לשיעבוד, לסגסוג כלכלי מאוד גדול, אבל גם לשנאה גדולה מאוד שסופה בעבדות. ומשה, מהרבה בחינות, הוא ההפך מיוסף. יוסף גדל במשפחה בתור בן אהוב לאביו. מה הוא עשה עם זה? הסתכסך עם כל אחיו וגרם לעוגמת נפש גדולה לאביו. משה לעומת זאת נמסר למצרים לבת פרעה על ידי אמו ואחותו, גדל עם איזה סוג של זהות מפוקפקת, הוא לא יודע מי הוא, ובכל זאת מתוך הדבר הזה הוא לא מחפש להתנשא, הוא לא מחפש למלוך, הוא מנסה לעשות את הדבר הנכון. והוא עושה את הדבר הנכון לפעמים בכוח, כשהוא רואה שאיש מצרי מכה עבד עברי, אבל ובורח. והוא לא חושב, לא רואה בדמיונו את אחיו משתחווים לו, אלא בורח מההנהגה, בורח אפילו מאלוהים בכבודו ובעצמו, שאומר לו, זה התפקיד שלך, ואומר, לא, אני מגמגם, אני לא יכול, מי אני, מה אני. ואנחנו רואים, משה הוא הדמות האהובה עליי ביותר בכל התנך כולו, ואני ממש ממש שמחה שנתנו לו כל כך הרבה ספרים רק למשה, כי מגיע לו, מגיע לו. ולמרות שאת חילונית וגם אני, נקסס 2, זה היה מקסים. תודה רבה. ועכשיו אנחנו עוברים לאולפן המרכזי, שם יושבים חברינו הטובים, איתמר פליישמן ושרה בק, ואני רוצה להתרברב, שעליי צעקו שאני קרצייה עם מגפון, ולכם לא, כי אתם יושבים כמו איזה מפונקים באולפן, כמו פריבילגים. שמישהו בקונטרול יצעק לנו שאנחנו קרציות, בבקשה. כן, צועקים לנו באוזניה. אירית, את הקרצייה האהובה עליי, אם זה עוזר. תודה, תודה. ותודה על הדבר תורה לשבת. בכיף גדול מאוד, תבואו כל שבוע, נהיה פה גם ביום חמישי. טוב, מה, נשחרר אותם או שנמשיך שהם יהיו חייבים להשיך לשבת שם? לא, שחררו אותנו, נו, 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 נו,